אני נמצא עכשיו בקומיוניטי של קריק ביץ' שנמצא בתוך השכונה הגדולה של קריק הרבור. בואו איתי לסיבוב. בואו תראו איזה מטורף, איזה ביץ' קלאב אתם מקבלים כשאתם גרים פה בשכונה דובאי קריק ביץ'. זה כמו לחיות במלון 5 כוכבים, לא צריך לצאת מהשכונה. תראו, אתם יכולים לבוא לפה ליהנות עם המשפחה שלכם, עם החברים, יש לכם שם בסוף מתקני מים לילדים. ובנוסף, משהו מטורף שאף פעם לא ראיתי בשום מקום, מתקן שעושה גלים, כן, מתקן שעושה גלים, פשוט מטורף. זה לבוא לפה, ליהנות, להשתזף, לשחות, תראו, זה בערך 200 מטר. לא רק שיש פה בשכונה את הלגון, אבל גם בכל בניין יש את הבריכה משלו. בואו תראו איזה בריכה, פתוח משעה 6 בבוקר עד השעה 10 בערב, אתם יכולים לבוא לפה, ליהנות, לשחות, מתחת לבניין. יש לכם פה גם בשכונה את כל מה שאתם צריכים, כמו סופרמרקט, סלון יופי, בית מרקחת, מסעדות ועוד הרבה חנויות. בנוסף, בונים פה שכונה חדשה שתהיה מוכנה ב-2025 באותו סגנון של השכונה הזו. בקיצור, דובאי קריק ביץ' שנמצא בדובאי קריק הרבור הוא אחד השכונות הטובות שיש פה בדובאי. מי שבנה את השכונה הם אמר אחד היזמים הטובים שיש פה בדובאי.